אומנם קיום כל הווה בכל מדרגה שהיא אינו אלא ממנו יתברך שמו. אבל הוא רצה שזה יעבור דרך המערכות האלה. כמו שמצאנו לגבי התפילה. כן, דיברנו על זה, שבתפילה אנחנו מכוונים גם, אצל מי שיודע לכוון, שתעשה בקשתנו על ידי מלאכים. אומרים, המלאך הזה, המלאך הזה וכו', נכון? נשאלת השאלה, למה זה חשוב? הרי העיקר זה התוצאה. אני התפללתי לקדוש ברוך הוא שאקבל ממנו פלאפל. אז מה זה משנה? דרך איזה מלאך הגיע הפלאפל? המטרה של התפילה שהגיע הפלאפל. מסביר הרב קוק, לא כך. שהקדוש ברוך הוא רצה שיגיע פלאפל על ידי המלאך ההוא, ששמו פלאפיאל. ופלאפיאל הוא התפקיד שלו שיהיו פלאפלים בעולם. וכאשר אני מתפלל ונעשית בקשתי, בעצם למי התאבתי? התאבתי לעצמי כי אני אוהב את המאכל הזה, אבל התאבתי גם למלאך הממונה. יוצא שתפילתי הייתה למענו, התפללתי בשבילו. ולכן יש עניין דווקא לכוון אליו, כי זאת המטרה העיקרית של התפילה, לא כל כך התוצאה. כדי שפלאפיאל לא יהיה מושבת. בסדר? יוצא לפי זה שגם סדרי ההשגחה, אמנם הכל ממנו, אבל רצה שיעבור דרך המערכות האלה.